זה שלום וברכה. שלום, שלום. לסדרה שאני קוראת לה מה עוזר בזמנים של מלחמה. ועכשיו יש לי איתי כאן את אורגד מירון, איש יקר, שעוזר לאנשים לגלות את יהודם, לגלות ולממש את יהודם. אז אני אשאל אותך, מה עוזר בזמן מלחמה? טוב, אז מה עוזר בזמן מלחמה? שאלה מאוד רחבה, אה, כי מלחמה, אם אנחנו לוקחים מלחמה כזמן, אז זה זמן שבו אנחנו מתייחסים למלחמה חיצונית ולא למלחמה פנימית. כי המלחמה החיצונית מייצרת עבורנו סיטואציות שהן מייצרות קטיעה בטווח הזמן. עכשיו, לצורך העניין, חווינו כאלה לא מעט. בעולם קורונה הייתה סוג של קטיעה כזאת. בישראל חווינו מספר קטיעות כאלה, של קטיעות רצף, קטיעות רצף של התנהלות אה, כספית, חינוכית, כלכלית, חברתית, אישית. כל הדברים האלה בעצם משפיעים עלינו. אה, העיקרון של קטיעת הרצף משפיע עלינו ברמה הפנימית. ו... ואם אנחנו שואלים מה עוזר לנו בקטיעת רצף, שזה בעצם המשמעות של מה עוזר לנו במלחמה, כי כל אחד יכול לקחת את זה למקום אחר. כי בזמן מלחמה, אם בן או בת הזוג מגויסים, אז זה מה עוזר להתמודד עם בן זוג או בת זוג מגויסים, או מה עוזר עם ילדים שיש להם קושי פסיכולוגי, נפשי, מנטלי. כל אחד, זאת אומרת, הזמן מלחמה מציף המון ואין סוף סיטואציות, כמו שכל מציאות מציפה. אז כשאני שואל מה עוזר, אני מתייחס למה מחזיר אותנו לשיווי משקל. מה מאפשר לנו שיווי משקל, חזרה לאקוויליבריום שלנו, מה מחזיר אותנו פנימה. ואני לא יכול להגיד מה עוזר לאחרים, אני יכול להגיד מה עוזר לי. אה, ומה שעוזר לי זה עוגנים בזמן ובמרחב. עוגנים בזמן ובמרחב, זה אומר, מה הם הדברים שאתה יוצר לעצמך, שבעצם מקבעים אה, ומביעים את מי ואת מה שאתה בעולם. אז מה שעוזר לי ברמה היומיומית, למשל, זה קריאה יומית של ספר הידע, ברמה הראשונית. ברמה השנייה זה עבודה, אז עם התוכנית של ספר הידע, בימים ראשון, שלישי, שישי, שבת, כל הדבר הזה. מה שעוזר לי בהיבט הגופני, זה ההשתייכות שלי לקבוצת ריצה, והריצות שלי, והאימוני כושר שלי, שמתקיימים בזמנים קבועים. אם זה קריאת ספרים, אם זה תהליכים עסקיים, אם זה אימונים בקליניקה או בזום. זאת אומרת, כל דבר שמאפשר לנו בעצם לשמר ולקבע איזושהי נוכחות בזמן ובמרחב. זה מה שעוזר לי בגדול. משפחה מאוד עוזרת לי. אנחנו כרגע באמצע משחק קלפים משפחתי, אז זה מאוד כיף. וליהנות מהקטיעה הזאת, מההזדמנות הזאת, אה, ליהנות ולהעריך, להעריך גם את הקטיעות האלה, להעריך את הדברים האלה, שבו יש לנו זמן מסוים ויש לנו זמן אחר, וזה סוג של מאמן אותנו לתודעה חדשה, לתודעה שהיא, ואני חושב שבכלל העשור האחרון, אם אפשר להגיד, יותר, כן, העשור האחרון, מלמד אותנו בעצם להתנהל בתודעה לימיניאלית, זאת אומרת שהיא בין לבין, שהיא לא מוחלטת, שהיא לא קבועה, שהיא לא סיבה ותוצאה, שדברים עובדים אה, לאו דווקא דרך היקשרות זאת אומרת שיש איזו חוקיות של סיבה תוצאה מאחוריה. אה, זה מה שאני לוקח מתוך הזמנים האלה.
אז לקחת כמה שאפשר מהזמן הזה. זה מדהים, אני אוהבת איך שכל שיחה פשוט הולכת למקום אחר, אבל איך שאני רואה את זה מכווינה לאותו מקום, שזה, שזה פנימה. אבל אהבתי, אתה נתת דוגמאות. אני שואלת, אני יודעת שלא כולם נמצאים בתוכנית של ספר ידע, ולא לכולם יש איזושהי תוכנית ריצה, או יש אנשים שאין להם עבודה. מה יכול לעזור לאנשים כאלו, סליחה, מה יכול לעזור לאנשים כאלו, וגם עוד שאלה מאוד מעניינת במה שאמרת, שהאם יש זמנים שזה לא למיניאלי? אז, אז שאלה מעולה, האם יש זמנים שבהם, שהם לא לימיניאליים? זאת אומרת, אנחנו בעצם אם אפשר להגיד, ההיפוך בתודעת העולם לגבי קטיעת רצף, אנחנו יכולים להגיד, לפחות מהזמן שלנו, זמן ליניאלי זה הזמן שבאמת הרצף אנחנו חיים בתוך מסגרות של עבודה, של חיים, של מה שאומר סיבת תוצאה במהלך היום, עם לו"ז קבוע, ומתוך ההנחה שמה שנקבע יתקיים, פחות או יותר. זאת אומרת, אתה יודע שאם אתה קובע פגישה עם מישהו, אז הפגישה הזאת תתקיים, והדברים בחיים שלנו יתקיימו. ואנחנו נכנסים מצבים כמו מצב של מלחמה, סלש קורונה, מצבים שבעצם מייצרים מצב של יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. ואז איך אנחנו בעצם, מה התודעה שלנו עושה במצבים של אולי, ואיך אנחנו מתקיימים במצבים של אולי. וזה, אני חושב שזה המון אימון בתפיסת העצמי. אנחנו הרבה פעמים מגדירים את עצמנו דרך הפעולות שלנו, דרך מערכות היחסים שלנו, ובמצבים של אולי אנחנו הרבה מאוד מתאמנים ביחסים שלנו מול עצמנו. על הדברים האלה של המערכות יחסים ואיך הן משפיעות על התפיסה העצמית והאישית שלנו, של כל אחד מאיתנו. ושאלת מה עושה מי שאין לו את הקבועים האלה. אז אני מאמין שלכל אדם יש קבועים בחייו. והקבועים האלה זה החל מצחצוח השיניים בבוקר, דרך פעולות ההיגיינה שלו במהלך היום, דרך סדר הארוחות שלו ועל ההכנה שלהם. זאת אומרת, אנחנו יצורים של דפוסים ושל אסטרטגיות. ובהיעדר עוגנים כאלה, האסטרטגיות הופכים להיות העוגנים. השאיפה היא שהאסטרטגיות תהיינה כמה שיותר אפקטיביות למשתמש בהן. זאת אומרת, אם יש לי אסטרטגיה של לעשן, או אסטרטגיות שהן הרסניות לגוף ולמערכת, אז זה אסטרטגיות אפקטיביות. זה מצד אחד. מצד שני, להיות בהמון חמלה גם לאסטרטגיות הדפקטיביות האלה. לדוגמה, המון אנשים עכשיו נכנסים אני יכול להגיד ברמה האישית, אני מרגיש שאני אוכל הרבה יותר בימים האלה. את ההיבט הזה של אכילה ושל הזנה וכל הדבר הזה, הוא היבט, אבל זאת אומרת, להיות גם בחמלה מול הדבר הזה. להבין שהדבר הזה נובע מתוך יכול להיות שזה תופעת דחק, או איזה ביטוי מסוים של איזה רצון בנחמה, יש המון היבטים בתוך הדבר הזה של אכילה והזנה, שקוראים לנו בתקופות הללו, גם מתוך שעמום, הרבה פעמים גם מתוך שעמום. אז קודם כל לשים לב מצד אחד, מצד שני להיות בחמלה לתוך הדברים האלה שהם מתקיימים. ועוד פעם, כשאנחנו שואלים, במה זה עוזר? אנחנו חייבים לדעת מה הפער בין מקום שבו אדם רוצה להיות, בין המקום שבו הוא נמצא.
אנחנו צריכים לדעת על מה הדברים יושבים, מה שנקרא, בשביל לעזור למישהו. לעזור זה בעצם אנחנו עושים פעולות. העזרה היא דבר שמתבצע על ידי הנעזר, לא על ידי העוזר. אה, ובמקרה שלך, במקרה המופלא שאת מביאה פה, אז אנחנו משדרים או מקליטים איזשהו תשדיר, שיכול להיות שיעזור ויכול להיות שלא יעזור, אנחנו לא יודעים. אז אחד ההיבטים זה לעשות בדיוק את מה שאת עושה. לשאול מה אני יכול לעשות על מנת לעזור. ברגע שאני עושה את מה שאני יכול לעשות מתוך הכוונה של לעזור, אוטומטית אנחנו נעזרים מזה, אנחנו חווים עזרה מזה. אז זה בהחלט הרמה הבאה של עזרה והיעזרות. פעולות יזומות להיות לטובת אחרים, לטובת אנשים אחרים. אז כן, ואני רואה המון המון כאלה, המון יוזמות. אני כל כך אוהבת את התשובה הזאת ואת מה שהעלית עכשיו בעניין של הנעזר. היום בבוקר הייתה לי לפני כמה שעות את השיחה הזאת עם מישהי בדרום אפריקה, ומה שהתרחב בתוך השיחה הזאת בינינו זה המקום של הנעזר. כי מה שאני חוויתי בחיים שלי שהם התחילו להשתנות דרסטית בכיוון אחר לגמרי לפני 12 שנים, וגם, אתה יודע, גם הייתי בקבוצת ספר הידע הרבה שנים, והיום אני כבר לא, אבל התודעה נשארת. הרבה מהחוויה שלי לפני השינוי היה הרצון שהעוזר יחזיק אותי, ייתן לי את התשובות. ואני חושבת שמה שמשותף בכל השיחות שאני מקיימת, וגם איך שאני רואה את העזרה לאחר, זה לאפשר איזשהו סוג של הקשבה ונוכחות לנעזר, שהם יעיזו להיכנס ולהיות באיזשהו תחנת אוטובוס או תחנה כדי לשמוע משהו חדש, כדי להיות נעזר. ואני חושבת שזה בא מתוך סקרנות, או בין לשמוע משהו אחר שלא שמעתי אף פעם, אבל להיות פתוחים שיש כל כך הרבה עזרה. כי אני, בחוויה שלי, שהיו לי כל כך הרבה שמות ודיאגנוזות וחולאים, שאמרו לי שהם בחיים, זה לכל החיים, ככה זה פשוט קבלי. וקיבלתי. אבל אז, יום אחד, פתאום הבנתי שהחולאים שלי הם היו ניסיונות להעיר אותי לעצמי. הם בעצם היו בריאות. ובאותו רגע החולאים שלי הלכו. עכשיו לקח לי זמן, נכון? אבל באותו רגע שאני שמעתי משהו אחר, הסקרנות הייתה, אוקיי, אולי יש עוד משהו שם. בעולם הגדול הזה, שאני עדיין לא הכרתי, ויכול לעזור לי. ואז, וזה ההבדל בין להיות נעזר ולהישאר קצת באותו מקום, לבין יש משהו, יש עוד צעד הרבה יותר, ושם יש כל כך הרבה מרחב. אז הנקודה הזאת היא כל כך חשובה לאפשר, כאילו, לנו העוזרים, או גם אני מרגישה שאני כל הזמן גם עוזרת וגם נעזרת, כי כשאני מקשיבה, אני תמיד חייבת להיות במרחב שלי. כאילו, הקריאת ספר, הטיול בים, כל דבר הוא בעצם משהו שמחזיר אותי לעצמי. ואצלי זה העוגן הכי חזק. פה. אז אני כל כך אוהבת את הנקודה הזאת, ואני כל כך... זה גם מאוד מרגש לשמוע פרספקטיבה אחרת מכל בן אדם. אפשר לפתוח את זה לעוד מקומות, אני לא יודע אם זה המקום לפתוח את הנושא הזה של עזרה, של משמעות העזרה ברמה הגבוהה ביותר. ואחד החוקים בטבע, חוק הכלים השלובים.
אני מהרהר רבות בחוק הזה, שהוא חזק ועוצמתי מאוד, גם בספר הידע ועולה, חוק הכלים השלובים, ומה זה אומר, ולמה הוא חשוב. כי חוק הכלים השלובים בעצם אומר, כולנו אחד. ואם כולנו אחד, אנחנו כל הזמן מבקשים לחזור לאקוויליבריום. זאת אומרת, אנחנו כאחדות. העזרה זה ביטוי מודע מעל פני השטח, לרצון להשיב את האחדות לאקוויליבריום. זאת אומרת, שאנחנו רואים אדם שהוא סובל, תודעת המכלול קיימת בכולנו. ושאנחנו בעצם רוצים, הכמיהה הזאת לעזור לו, זה פשוט להחזיר את כל המכלול. זה חוק הכלים השלובים. זאת אומרת, הרעיון זה תמיד לעלות, לקיים את השוויון הזה, להחזיר חזרה ל-first position, לעמדה, לנקודת האפס. וזה כמיהה ראשונית שקיימת בנו, ולכן הדחף הזה לעזור. לכאורה, בלי שום רווח נצפה או נראה על העין. אנחנו עושים את זה, לא, את עושה את זה לא לשם רווח, וזה מדהים, וזה הרעיון של זה תנועה שמגיעה מתוך הרצון הזה, של חוק הכלים השלובים, להחזיר הכל, את המכלול כולו, לכדי איזון. זה ההבנה שלי של עזרה ונעזרות. אין שום דבר בחוץ. וואו. זה מדהים, השנייה, הגוף שלי פה בצמרמורות. יש כל כך הרבה במה שאמרת. זה הרבה שנים עצרתי את עצמי מלעשות כל דבר, כי הרגשתי שהוא לא בא מהמקום הפשוט והטהור הזה. וכשאני עושה דברים, התקווה שלי שזה בא אך ורק משם. ומה שאני חובה אפילו לפני תחילת המלחמה, אני מקבלת איזשהו ראייה כוללת של האנשים שהם, נאמר, רואים קצת יותר, שהם יכולים לראות פרספקטיבה יותר גדולה, יותר רחבה, יותר, וגם אני חטאתי ברעיון שהם לא בסדר. או הלוואי שיום אחד האנשים האלה יוכלו לראות שהם גם חיים בבריאות. ולקח לי הרבה זמן להבין שהמקום הזה הוא לא בא מהרצון לאקוויליבריום. למה? כי אני כרגע תופסת במרחב שלי מקום שהוא לא שלם. אין אותם. ואז הבנתי שיש פה משהו הרבה יותר עמוק והרבה יותר פשוט שלי לנקות דברים. כי אין הם. אני גם לא יכולה לעזור לאף אחד אחר אם אני רואה שהוא צריך להיות במקום אחר. וזה מדהים, מדהים, מדהים בעיניי. אז אני רוצה להגיד תודה, אורגד. ווואו, אם יש לך איזושהי מילה או כמה מילים לסיום, או להתחלה של נושא של פרק אחר. אז ככה, אז התחלנו, אני רק אסיים, זאת אומרת, הנושא הזה של איך לעזור בזמן מלחמה. אז קודם כל אין מלחמה ואין למי לעזור, חוץ מלעצמנו. זאת אומרת, העזרה נדרשת רק בתוך ההנחה שיש מלחמה. זאת אומרת, אין מלחמה, יש מצב. המצב הוא מצב. מלחמה זה שיש קונפליקט בין אלמנטים, יש ניגודים. וכשאנחנו מבינים שהכל הוא תהליך של איזון, יציאה מאיזון וחזרה לאיזון, על מנת ליצור התפתחות, לעבור לרמה הבאה, אז זה תהליך. זאת אומרת, הכל עוסק בנקודת המדידה, בנקודת הדגימה. זאת אומרת, אנחנו כרגע דוגמים את נקודת הזמן הזה, את הרגע. אוקיי? ואנחנו דוגמים את הרגע, ואנחנו קוראים לרגע הזה מלחמה.
אוקיי? אם נקיים את השיחה, נקיים שיחה בעוד שנה, אז את השיחה תהיה על מה לקחנו מהתקופה ההיא, אוקיי? וזה יהיה דגימה בזמן אחר, למידות מזמן מלחמה, או למידות מזמן קורונה, עכשיו אנחנו יכולים לקיים. מה Mm, הקורונה לימדה אותנו על אודות הזמן הזה? mm, אה, כל מיני הנחות ותפיסות, והכל תלוי באופי הדגימה, בזמן הדגימה, ובתפיסתנו את הדגימה הזאת, את דגימת הרגע. כי הרגע אין לו מילים או הגדרה, מה שעושה את זה אנחנו. כן. וואו, זה מדהים. מדהים. אוקיי, עוד שנה. ניפגש עוד שנה. תודה רבה, אורגד, ולכל מי תודה לך, שמקשיב. תודה. אה, האינפורמציה של אורגד תהיה מתחת להקלטה כאן, ושכולנו נמשיך לחזור ונכוון חזרה לעצמנו. תודה על הזמן הזה. באהבה. תודה לך.